שלום לכם. פרשת השבוע, אברהם אבינו יוצא למלחמה בשביל להציל את לוט בן אחיו שנפל בשבי במלחמה בין ארבעת המלכים לחמישה. אברהם אבינו לוקח קבוצה קטנה של 318 חניכים, והוא יוצא איתם בשביל לשחרר את לוט מהשבי. מה כתוב על כך בתורה? לפני שהוא יוצא למלחמה כתוב וירק את חניכיו ילידי ביתו. מה פירוש המילה וירק? בפשט הכוונה היא שהוא אימן אותם למלחמה. קבוצה של 318 אנשים שיוצאים למלחמה כזאת, בוודאי שצריכים אימון לפני זה. אבל החכמים אומרים שיש לזה עוד פירוש, שהוא הוריקם בתורה ובמעשים טובים. כלומר, הוא ישב ולמד אותם תורה, ויחד הם עשו מעשים טובים, ועם כל הזכות הזאת של התורה והמעשים הטובים, ככה הם יצאו להילחם. מכיוון שמלחמות ישראל הן לא מלחמות רק על פי הכוח הצבאי. מלחמות ישראל מוכרעות גם על פי התורה והמעשים הטובים שאנשים עושים. ולכן מלחמות ישראל הן אף פעם לא מתנהלות לפי הטבע הרגיל. מכיוון שאם זה היה עניין של כוח מי יותר חזק, יכול להיות שיש אנשים שיותר חזקים מאיתנו. אבל אנחנו מצרפים למלחמה שלנו גם את זכות התורה וזכות המעשים הטובים. וכאן אתן נכנסות לתמונה. בשירות הלאומי שלכם, מה שאתם עושות, אתם מרבות את המעשים הטובים. בזכות המעשים הטובים שלכם, חיילינו מקבלים גב רוחני גדול וחשוב ועצום, שהוא זה שעוזר להם מבחינה רוחנית לנצח את המלחמה. בעזרת השם שנזכה לניצחון גדול ומהיר על אויבינו הקמים עלינו לכלותנו, יחד עם שחרור מהיר של כל השבויים והחטופים, ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה בקרוב.